111,644 תושבות ותושבים, תקציב של 1,224,700,000 שקלים, מעל 4,000 עובדים וכפר סבא אחת. ב-27 בפברואר יש לכם הזדמנות של פעם ב5 שנים להחליט מי יהיה או תהיה ראש העיר הבאה שיעבדו עבורכם ב5 השנים הבאות. לפחות, מי יחליט אם הבניין שלכם יעבור פינוי-בינוי, אם אגרת השמירה שאתם משלמים תנוצל באמת כדי לתגבר את האבטחה בעיר, אם בגנות הכלבים יהיו תאורת לילה, ברזייה ומתקנים, ומתי סוף סוף יהיה לנו איפה לבלות בכפר סבא. אני אסנת ספורטה ואני באה לעבוד עבורכם. נולדתי בכפר סבא, בת 54, נשואה, אימא ל3 בנות. בתפקיד האחרון כיהנתי כסמנכ"לית עיריית חדרה וניהלתי כ-1,350 מנהלים ועובדים ותקציב של כ-450 מיליון שקלים. לפני כן ניהלתי את אגף החינוך בחולון והובלתי שינוי פדגוגי כולל בעיר. ב5 שנים האחרונות אני חברת מועצת העיר כפר סבא בהתנדבות, וב-27 בפברואר אני מתמודדת לראשות העיר. למה? כדי לתת לכם תמורה הרבה יותר טובה עבור הארנונה שאתם משלמים. אני יודעת מה צריך לעשות, ויותר חשוב מזה, אני יודעת איך לעשות את זה. ב-27 בפברואר שמים אסנת ספורטה לראשות העיר וקוף למועצה.